מה את עושה? לא. למי העוגה? למי מכינים את העוגה? יאלי? למי מכינים עוגה? היה לי. מה יש לך מחר? עוגה שוקולד. עוגת שוקולד, למה? כי מה חוגגים לך בגן? מה חוגגים בגן? יום? מולדת. יש, בת כמה את? יאלי, בת כמה את? שתיים. יש! טעים? איזה כיף על הקק. ומה נשיר ליאלי? מולדת. יום הולדת, איזה שיר נשיר לה? לך. חגה. היום יום, מולדת. היום יום, מולדת. היום יום הולדת. הופ הופ, גדלתי בשח. את שוקולד? באמת? מזל טוב ליאלי, בת 2. יאיי. בטח שאת שוקולד.